This is the weekday Arvit. והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית וירבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. אדוני יושיע המלך יעננו ויום קורנו. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו מעריב ערבים בחוכמה פותח שערים בתבונה משנה עתים ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים במשרותיהם ברקיעת כרצונו בורא יום ולילה גואל אור מפני חושך וחושך מפני אור המעביר יום ולילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו ברוך אתה אדוני המעריב ערבים אהבת עולם בית ישראל עמך, אהבת תורה וחוקים ומשפטים, אותנו מיתת, על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמע ונעלוז בדברי תלמוד תורתך ומצוותיך וחוקותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו בהם נגע יומם ולילה, ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני אוהב את עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושלמתם לבניך ודיברתם בם בשבתך בביתך ובלכתך ובשוכבך ובקומך וכשאתה מאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזותיך ובשעריך והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונתתי את ארצכם ואיתו ירד מלכוש ואספת דגניך ואת ראשיך ויצהריך ונתתי עשב בשדך לבנתך ואכלת ושבעת ישמרו לכם פן יפתה לבבכם ושאתם ועבדתם אלוהים האחרים והשתחוויתם להם וחרב לא יהיה אשר אדוני נותן לכם ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם הקשרתם אותם לאותה ידיכם והיו לטוטפות בין עיניכם ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך ובשוכבך ובקומך וכתבתם על מזוזותיך ובשעריך למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית על כנפי פיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף בתל תכלת והיה לכם לציצית וריתם אותו וזכרתם מכל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם מכל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם. אמת. אמת. אדוני אלוהיכם אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו ואנחנו ישראל עמו הפוטר מיד מלכים הגואלנו מלכים מכף כל הארצים האל הנפרע לנו מצרינו
המשלם גמול לכל אויבי נפשנו, השם נפשנו בחיים, ולא נתן למות רגלינו, המדריכנו על במות אויבינו, ויערם קורבנו על כל שונאינו. האל העושה לנו נקמה בפרעה, באותות מופתים באדמת בני חם, המכה בעברתו כל בכורי מצרים, ויוציא את עמו ישראל מתוכה לחירות עולם, המעביר בנה בין גזרי ים סוף, ואת רודפיהם ואת שונאיהם בתמות תיבא. ראו בנים את גבורתו, שיבחו והודו לשמו, ומלכותו ברצו קיבלו עליהם. משה בני ישראל הכנו שירה ושמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה. מלכותך אדוני אלוהינו ראו בניך על הים יחד כולם, הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. השכיבנו אבינו לשלום, ועמידנו מלכנו לחיים טובים, ולשלום ופרוס עלינו סוכות שלומך, ותקננו מלכנו בעצה טובה מלפניך, והושיענו מהרה למען שמך, והגן בעדנו, והסר מעלינו מכת אוהב, דבר חרב חורי צרה רעה רעה, ויגום משחית ומגפה, שבו והסר השטן מלפנינו, ומאחרינו ובצל כנפיך תזכירנו, ושמור צאתנו ובואנו לחיים טובים ושלום מעט ועד עולם. כי אל שומרנו מצילנו אתה מכל דבר רע, ומפחד לילה ברוך אתה אדוני, שומר את עמו ישראל לעד אמן. קדיש. תודה ודיקה שמי רבה. אמן. והמעתי וראג'ו לו תווה יעלי מלכות תווה וישמע פורקונה וקרא ושיחה. אמן. בחייכו ובמחו חיי לכל בישראל בעגלה ובזמן קריב וידעו אמן. אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. Meyeshime Rabba Mevra Maya Maya Dipara Vistava Pavitra Vina Tsevi Adai Alevi Talasheme de Kadusha Berihu. Amen. Leila Biko Virhata Shirata Tishvakata Benehamata Damira Berma Biru Amen. Amen. We continue silently the Amidah.
And we continue with Kaddish. יגדל ותקדש שמי רבה. Amen. Amen. ויעמדי וראירו די יעלי, מלכותי וישמע פולקו, נה וגירי ושיחי. Amen. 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 וחו ויומכו חיי דכל בישראל בעגלה או בזמן קרי וירו. אמן. Amen. Amen. יהי שמי רבה מברך לענן מהמיה. Vaya. Amaya Shimramar, Mevara, Dalme, Amaya, Jitbara, Vistaba, Parte, Troma, Vina, Sevi, Adavi, Alevi, Talashime de Kudushaberihu, Amen. Leila, Miko Virhata, Shirata, Tishmehata, Verhamata, Damiram, Bealma, Beru, Amen. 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 Tikaba, Salatona, Uba, Utana, Insera Tehon, Uba Tehon, the whole Be Israel, Kodan, Abunate, Bismaya, Bera, Beru, Amen. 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 יש לומר רמה משמיה ג' סבא וישוע ונחמה וסבא רפואה וגאולה וזכיחה והפרה ורבע והסלה לנו ולכל עמו ישראל ברו אמן. Amen. Amen. עושה שלום ברומא וברחמה יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ברו אמן. Amen. Amen. Brother, would you like to continue with Shir Lamalot? מי? Yes, please. שיר למה לא אשא עיניי אל החכרים מאין יבוא עזרי עזרי מאי אדוני משה שמיים וארץ הייתן למור חגליך אג'נו שומריך הנה לא ג'נו אלא ישם שומר ישראל אדוני שומריך אדוני סילך אג'א ימינך יומן השמש לא יככה בזרע בלילה אדוני ישמורך מקורא ישמור נפשך אדוני ישמור חצרך ובך מעתה ועד עולם מעתה ועד עולם. We continue with Kaddish, Yehei Shlema. Nathaniel, can I say the Kaddish also? Mm-hmm. Okay. Yekadav Yekadash Shemei Rabba. Amen. Amen. Alma Divra Kriyote V'Mlech Machote V'Yitzmach Pokane V'Kalei Mitshechei. Amen. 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 Yechon Uyimechon V'Chay D'Chol Beit Yisrael B'Agala U'Bizman Karev V'Imru Amen. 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 Yehei Yehei Shemei Shemei Rabba Rabba Mevarach. Yehi Mevarach. Shemei Rabba Mevarach L'Olam V'Yadam Omei Omaya Yeparach Omer V'Yitztabach Yitzchak V'Yitzba'av V'Yitadalma V'Yitnaseh V'Yitadav V'Yitadeh V'Yitadal Shmei L'Kudsha V'Lechu. Amen. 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 إذا منكم بخطا وشدتا تشبهتا ونهمتا تعميلا بأما بمو أمين. Amen. Amen. هي شلام الله بمين شمعي خيم بسبب بشمو חיים نخمة בסבא. شيء سبا وفضل وقدر وتفرع فلا ويبخ في عتصادان وخامو يسوال بمو أمين. Amen. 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 أكثر شلام ما هو رحمة وياسر شمالين وخامو يسوال بمو أمين. Amen. Amen. خو أد أدوناي هم بلا. Baruch ברוך Adonai אדוני ומברך לעולם ועד. وخنا هم بلا. علينا. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כיהי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונה, שהם משתגבים לה וברי, ומפילים אליהם יושיע, ואנחנו משתחווים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובהי מרומים, הוא אלוהינו אין עולה, ממלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורה. וידעת היום והשבותה אל לבביך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד אין עוד אין עוד. I'll
תמך ולג, אדוני אלוהינו למדוד מהרה בתערוזה, להבהיר לי מן הארץ, ועלים קרוי יכרתון, לתקן עולם במלכות שדי, וכל בני ועשה יקראו בשמך, ויפנו לך כל אישי הארץ, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תקרא כל פרק, תשבת כל לשון, לפניך אדוני אלוהינו יקראו ויפולו, ולכבוד שמך יכרתנו, ויקבלו כולם את עול מלכותך, ותמלוך עליהם מרע לעולם ועד. כי המלכות שלך היא ולעולמיה תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתה, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמן והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. ובתורתך אדוני אלוהינו כתוב לאמור, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. חזק וברוך. חזק וברוך.